תחת שמיה. באחת השבתות בקיץ האחרון טיילתי לחוף הים וצילמתי את המתרחצים. אז חומר גלם לסרט היה לי, אבל סיפור לא היה לי. עברתי על חומרי הגלם כדי לחבר מהם סיפור, ובחרתי את הנושאים העיקריים שצילמתי ועניינו אותי. פתיחה. מראה החוף עמוס האנשים, יפה מאוד כמאסטר שוט, ומהווה רקע להתרחשויות. צילמתי אותו מספר פעמים ובחרתי עבורכם את המוצלח ביותר. גוף הסיפור. הסיפור הוא סיפורם של הרוחצים והמבלים לחוף הים. גיבורי הסרט היו ללא ספק הכלבים שנהנים מאוד מהבילוי בחוף הים. חלקם היו מנומנמים או אדישים, אבל היו גם כלבים פעילים. כלבים אוהבים את החופש להתרוצץ, וחלקם גם אוהב לשחות. הנה לדוגמה כלב עם אופי. נו, שכנע אותו עכשיו ללכת הביתה. לא רוצה, לא רוצה. אחד הכלבים הזכיר לי את הכלב האחרון שהיה לי, לברדור שחור עם כתם לבן על החזה, שאהב מאוד לשחות בים. שמו היה סטיב אוסטין דה סקנד, כי קדם לו כלב זאב שנקרא סטיב אוסטין. הכלב השחור הזה היה ללא ספק הכוכב הראשי. הוא הדגים איך אפשר ליהנות מהחיים ולשחק במרץ רב לבד. לא נפקד כמובן מקומם של שחקני המתקות, חלקם ברמה גבוהה למדי. גם שחקני פריסבי, צלחת מעופפת, היו לאורך החוף. מי שהרשים אותי במיוחד הייתה קבוצת צעירים ששיחקו בצלחת מעופפת לא בצורה המקובלת של מסירות ארוכות, אלא ביצעו בהם להטוטים מרתקים. עכשיו יש את הזמן במזרחית, חצי עולם כבר שר יוון, בגוף שלי צמרמורת, בלב אחי, מטרור וערבה. חלק קטן מהאנשים נכנס למים. רובם ישבו על החוף בקבוצות קטנות ונהנו מהבטלה ברוח הנעימה למול השקיעה. על סוכת המציל התנוססו ספרות גדולות שהכריזו על השעה והטמפרטורה. חלק שלישי, סוף הסרט, מוקדש לשקיעה הנהדרת. הגיע הזמן לחזור הביתה, אף על פי שיש גם כאלה שרק עכשיו מגיעים. כאשר עייפתי מהצילומים ושעת השקיעה קרבה, התיישבתי על ספסל ליד הטיילת וצילמתי את המראה הנהדר של השקיעה. יכול להיות סוף יותר טוב לסרט?